מנו, מה בא לך לעשות? להסתפר. להסתפר מה, קצר? פוני וילון, רג. ככה? מגניב, ונעשה פוני וילון יפה כזה? אז מה, מאיפה את מגיעה אלינו? מערד. מערד? וואו, אז כמה את מנו? 8. וכמה זמן את עוקבת אחרינו? הרבה זמן או קצת זמן? באמצע. אז מה צריך תספורת מדורגת קצת? פוני וילון, יהיה לך משהו יפה, בסדר? אז מנו, תגידי, מה גרם לך לבוא עד לפה? למה דווקא פה? מה, אני כל הזמן מופיע ביוטיוב שלך? ומה, את אוהבת את התספורות שאנחנו עושים שם? כן. את יודעת שזה מרגש עבורי שאת מגיעה ככה מרחוק ומסתפרת פה. זה לא מובן מאליו שאת מגיעה ככה. מתרגשת? כן. גם אני מתרגש, אותך ביחד. יש לך כזה מצח שהוא בדיוק שיתאים לנו לפוני וילון. זה לא מתאים לכל אחד, אבל במקרה שלך זה באמת מתאים. מה, את יודעת שאת נעלמת? טוב, אנחנו מתקרבים לפוני וילון, את מתרגשת לעשות את זה? מאוד. אני את הראש קצת למעלה. יאללה, פוני וילון. וואו, איזה טירוף. מוכנה? כן. ראש למעלה קצת, הפוך, בדיוק ככה. להוריד? כן? זהו, יש לך פוני. תגידי, מנו, מה את רוצה לעשות שתהיי גדולה? אין לך איזה משהו שחשבת עליו? יש לך עוד הרבה שנים לחשוב על זה, אבל לפעמים יש כאלה, אתה יודע, רעיונות וחלומות שלפעמים מגיל קטן מאוד יודעים. נגיד, אני לדוגמה בחיים לא חשבתי שאני אעשה טוב. אבל הנה, את רואה, החיים איכשהו גורמים לזה שאתה עושה, וזה בוחר בך לפעמים. אז הסברתי לך לגבי השומר ראש שלנו, ששמים אותו אחרי המקלחת, מתיזים את זה 100 אורחים ומטה, זה פותח קשרים, יש לזה 10 דברים בתפשיר אחד. ככה שבאמת את יכולה ליהנות מהשיער שלך כל הזמן שהוא יראה כאילו יצאת ממספרה. טוב, מנו, עכשיו אנחנו מדרגים לך את השיער. תראי איזה יופי הולך לצאת לך. מנו, יש איזה שמועה שאת איזה ג'ודאית. נכון או לא? נכון. מה את אומרת? אז כשאת צריכה להיות קשוחה, את קשוחה, אה? לפעמים. לפעמים. רק בחוג בתחרויות. איזה חמודה את. מה, את יודעת לעשות איפון? כן. או רוזרי? איך אתה יודע מה זה? מדי פעם מסתכל ג'ודו. אז מה, איזה חגורה את עכשיו? צהובה. איך זה הולך בסדר? אחרי צהובה זה כתומה צהובה, ואז כתומה צהובה זה כתומה, ואז אחרי כתומה זה כתומה ירוקה, ואז זה ירוק ואז שחור בסוף, לא? כן, שחור בסוף, אבל קודם חום. קודם מה? קודם חום. חום? כן. את רוצה להגיע לשחור? יש חגורה שכמעט אף אחד לא הגיע לזה, וזה אדום. אדום? מה זה החגורה אדומה? אני לא יודעת על זה. מושג גם. נוריד ככה? כן? את חושבת טוב, כל הכבוד שאת זורדת, אני סתם צחקתי איתך. וואו. מה את אומרת? תסתכלי שם למצלמה, תראי איזה יופי יצא לך. תראי איזה פוני וילון מהמם יצא לך. נכון. זה תספורת המדורגת. איזה מושלם זה. איך, את אוהבת? ממש. מנו המושלמת. יאללה, תתחדשי ותודה רבה על כל הדרך שהגעת עד אלינו. תודה.